אישה טהורה זה רק אם ינסו על פי דת ודין שהיו שם שתי עדים כשרים, אנשים כשרים לעדות, ויש קידושים כלחתה. הוא קידש אותה בטבעת זו כדת משה וישראל, והיא טבלה במקווה אחרי ימים אדומים, שמרה שבעה ימים לבנים. לאחר שטבלה הטבילה כלחתה, באה טהורה לבעלה, וזאת אישה יחידה לפי תורה שהיא מותרת לבעל שלה. כל דבר אחר זה אסור. חבר, חברה, ידיד, ידידה, נגיעות, השם ירחם, השם ירחם. הקדוש ברוך הוא אומר, אין הצרות באו לישראל, אלא בגלל נגיעות אסורות, אלא בגלל תומה. איזה תומה? תומת נידה. איסור נידה זה איסור כעת, לא משלים 50 שנה. אנחנו חושבים עבור נידה, זה רק אם עשה אותו מעשה עם האישה הזאת שלא תהרה. כותב רבנו הרמב״ם, כל קריבה במשמע, אפילו חיבוק, אפילו נישוק, אפילו כל עניין בעניין. הפסוק אומר, אם שכוב ישכב איש אותם ותהי נידתה עליו. מה זה נידתה עליו? אומר הזוהר הקדוש, התרועה קופצת מהאישה על האיש. אומרת התורה הקדושה, אסור לאדם להתקרב לאישה נידה, אסור לאדם להתקרב לאישה בתומה, שאישה שהיא נידה היא אישה טמאה. מה זה אישה טמאה? אישה טמאה זה לא רק אשתי שקיבלה מחזור. אישה טמאה זה כל אישה שאין לה כתובה כהלכתה, לא קידשו אותה ושהיא לא טבלה. ואין לך בעולם טומאה קשה, יותר קשה מטומאת מת, יותר קשה מטומאת עבודה זרה. זה גמרא מפורשת. לא משנה אם היא בחורה פנויה שעדיין היא לא נשויה, היא רווקה, והוא חבר שלה, והוא אפילו חושב להתחתן איתה, וזה לא משנה אם זה אשתו ממש, זה טומאת נידה, איסור כרת ומרוחק. אדם שמתקרב אליה גדול מתממת, הוא מרוחק, כותב הזוהר הקדוש וכותב רבנו השלה הקדוש. אם אתה יודע באדם מסוים שהוא חוטא בזה, אל תעמוד ואל תשב לפניו בבית הכנסת. התפילות שלך לא עולות למעלה. הוא טומאה, הולכת איתו לכל מקום. למה בדורות הראשונים לא היו גירושים? כי לא היה מכה לפני הנישואים. ולמה בדורות האחרונים יהיה צער בגירושים? כי יהיה מגע לפני הנישואים. אם אתה לא נגעת לפני, אתה תישאר איתה לנצח אחרי. ואם נגעת לפני, אתה תרוץ לרבנות אחרי. אבותינו היו במצרים, שכחו מה זה מצוות, מה זה ערכים, שכחו את הקדוש ברוך הוא. אבל אומר הזוהר הקדוש דבר אחד, הם לא בעטו בו. עם ישראל, אומר הזוהר הקדוש, ניצל רק בזכות ששמר טהרת המשפחה. יעזור הקדוש ברוך הוא, בזכות החשק שלנו, הרצון שלנו להתקרב אליו יתברך, בזכות הרהורי תשובה, נזכה בקרוב לגאולה הקרובה ברחמים, אמן, כן?